אני מנסה להבין את הקדוש ברוך הוא, אני עדיין לא מצליח. שני מעצמות היו כאן בארץ ישראל לפני שהגענו, טורקיה ואנגליה. מה הקשר שלהם? השבוע גם טורקיה וגם אנגליה בכותרות. מה הקשר שלהם לאחרית הימים שלנו? מה הקשר? מה הקשר של טורקיה ואנגליה לנו? שניהם בכותרות, טורקיה ואנגליה היו עכשיו בכותרות. וזה בדיוק שני המדינות האלה, אחד היה טורקיה שבנה את חומת ירושלים, סולימן, היה כאן, אחר כך אנגליה, ואנחנו באנו אחריהם. טורקיה, אנגליה ואנחנו. בכותרות עכשיו יש אלה, כמובן טורקיה איתנו עם ההסכם, שצריך היום לחתם או לא. אז מה כאן הקשר? מה השייכות? צריך ללמוד את הסוגיה הזאת. יש כאן שני דברים שקשורים קצת אלינו. קצת. טורקיה בנתה את חומת ירושלים. סולימן, המפואר בנה את חומת העיר העתיקה זה שלהם. כל החומה של העיר העתיקה זה חומה טורקית. חומה של סולימן. משרים את הקירות האלה. מה? משרים את הקירות האלה. כן, הוא בנה חומה רצינית מאוד. חומה יפה ומעניינת, בלי ספק. זו חומה טורקית. יש לירושלים חומה טורקית. טורקית? כן. החומה של העיר העתיקה זה טורקית. טורקיה בנתה את זה, סולימן. זה לא היו חומות שלנו? לא, נהרסו. מה הקשר של הטורקיה אלינו? היא קיבלה את היהודים כשגורשו מספרד, היא קיבלה אותם יפה. אפילו היה שם, הסגן שלו היה יהודי, דון יוסף הנשיא. סגן סולימן, סולטן. הוא נתן לו אחר כך להיות מלך על נקסוס, אני לא יודע איפה זה נקסוס. היא, שנתן לו להיות מלך בנקסוס. הכל פנים זה, אני חושב... איפה היו יוסף? לא יודע, אני שואל אתכם אם אתם יודעים, אני לא יודע איפה זה נקסוס. היה... כל פנים הוא בנה את חומת טבריה גם כן, אם אתם הייתם פעם בטבריה, יש שם חומה ישנה שחורה. זה הכל, דון יוסף הנשיא בנה את זה, הוא היה בתור שותף לשלטונות. מה שהכי מעניין אותי זה... חומות האלה אומרים שיש ספק אם זה חומות של יהושע בנו. בכלל לא, זה חומות טורקיות. השאלה על איזה תוואי הוא בנה את זה, זה השאלה. יש חלק אחד נחמיה. החלק הצפוני, אנחנו חושבים שזה נחמיה. אנחנו צריכים לנסות לחשוב מה הקדוש ברוך הוא הכניס כאן את טורקיה בעצונה. מה שחשוב מאוד לזכור, המשיח שקר גמר את התפקיד שלו בטורקיה. בתוך מוסלמי? בתוך מוסלמי, וגם השלטונות שם, יש שם המון דם יהודי. דונמה. הדונמה. שם של מקום? לא, דונמה זה... זה משיח. מה זה? דונמה זה כת יהודיה שהתאסלמה. והם הראשים שם. הם האליטה, באליטה יש המון דם יהודי. הדונמה, אם אתם שמעתם את השם דונמה. דונמה זה קבוצה יהודים שהתאסלמה יחד עם השייח שייתי. טורקיה יש, בשלטון של הטורקי יש המון דם יהודי. גם עכשיו? כן. הם האינטליגנציה של טורקיה זה הרבה דם יהודי יש שם. אינטליגנציה. גם בצבע? גם אתה טורק חושבים, שאתה טורק היה יהודי. אתה טורק חושבים שהיה יהודי. הוא היה מדון מה. אתה טורק, אתה יודעים מזה אתה טורק. כן?
ברוסיה אומרים אטאטורק. אבא של... כן, בדיוק. אטאטורק זה אבא של טורקיה. אבא של טורקיה. מובן. יש טוענים שהוא מאדון מהם. ישר נגדו. המוסלמים בשביל זה הוא לא... זאת אומרת, הוא עשה את הטורקיה החילונית. כי הוא היה יהודי, כי הוא היה מוסלמי. מה? כמו טרוצקי. לא יודע, זה צריכים... טרוצקי לא 100% יהודי. לא, הוא עשה נגד דת יהודית שם, נגד דת. לא, שם הוא עשה נגד האסלאם, זה לא... זה נגד אסלאם שם, זה נגד... שם זה... נוסרות. לא יודע, צריכים לנסות להבין מה הקדוש ברוך הוא כאן הביא. יש כאן קשר עם אחרית הימים, אין לי ספק. אני אגיד לכם את הפרשנות שלי, אבל בינתיים אני מנסה להבין, זה בכל זאת מעניין, טורקיה, אנגליה וישראל, ככה לחץ היסטוריה. קודם פה על ארץ ישראל היה טורקים, האימפריה האוטומנית, אחר כך אנגליה כבשה את זה, אחר כך אנחנו, ועכשיו בכותרות שניהם, אנגליה וטורקיה עכשיו. אותו זמן. בבקשה. אותו זמן. עכשיו, השבוע, זה בלגן לשני המקומות האלה. הכל קשור יהודים, אה? אני מנסה להבין מה הקדוש ברוך הוא רוצה כאן. והכל קשור למשיח, זה מה שאני רוצה לומר. הטורקים קיבלו את ארץ ישראל לתקופה, פריודה, 400 שנה. תקופה תמיד זה 400 שנה. למה? דור זה תמיד 40 שנה. 10 דורות זה תקופה. כתוב שם, גם דור עשירי לא יבוא לבקעת השם. משם אני יודע שזה תקופה. תקופה זה 10 דורות, כמו שכתוב גם כן, 10 דורות מאדם עד נוח, 10 דורות מנוח עד אברהם, 10 דורות זה נקרא תקופה. תקופה? ברוסיה אומרים אפוכה, פריודה, לא פריודה. פריודה. לא, פריודה, זה ככה, זה פריוד, זה לא אותו זמן. האפוכה זה משהו... אפוכה. אפוכה זה 400 שנה, תקופה זה 400 שנה. זה מילה יוונית. מה? אפוכה. רוסית זה קשור יוונית ועברית. אפוכה. 400 שנה, טורקיה קיבלה את זה בדיוק 400 שנה, אתם יודעים. עד 1917, זה היה בדיוק 400 שנה. אימפריה העותומנית? כן, בדיוק 400 שנה, משמונה עד שמונה. מ-17 ל-17. 400 שנה בדיוק, מ-517 עד 917. עבדות? מה? עבדות? לא עבדות, אלא מקדש... עבדות 400 שנה. כן, כי תקופה זה 400 שנה. מקדש 400. נכון, זו תקופה, הפוכה. הפוכה זה 400 שנה. למה? כי הם קיבלו יפה את היהודים. בהתחלה קיבלו יפה את היהודים, בסוף עשו את הנוצרות. לא השלטון המרכזי עשה את הנוצרות, אלא כיוון שלא היה אכפת להם ארץ ישראל. הם הזניחו את ארץ ישראל לגמרי, פה היו שליטים פרטיים יותר, והם עשו צרות ליהודים. סוף טורקיה היה צרות. שמחנו לגייל מהם על ידי אנגליה. טכנולוגיה. שמחנו להיגאל על ידי אנגליה, שאנגליה כבשה את הארץ, נהיה לנו. אנגליה 40 שנה. 30 שנה. 30. בדיוק 30 שנה. מ-17 עד 47. מ-17 עד 47, 30 שנה בדיוק. הם היו צריכים להיות בארץ. זה פה, זה לא סתם אני אומר לכם, טורקיה ואנגליה ביחד. יש כאן משהו שמיימי. במיוחד, שהמשיח שקר נפל בטורקיה, נגמר את העבודה שלו בטורקיה. אתם מכירים את ההיסטוריה. הוא התאסלם, ואיתו נהיה דונמה, ודונמה שולטת, יש שם, הדונמה די שולטת בטורקיה. אינטליגנציה של טורקיה מלא דם דונמה. זה תוצאות שלו. אבל כן. הנשיא החדש כאילו דחה אותם עכשיו.
יכול להיות, אבל זה לא פשוט כל כך שם. יש עדיין הרבה, הרבה מאוד באינטליגנציה שלהם. כבוד הרב, אפשר שאלה? כן. מה מקום לרוסיה בזה? כי עכשיו רוסיה נגד טורקיה, חברה שלנו. לפני רוסיה היה נגד צ'רצ'יל, נגד אנגליה. גם יש יחסים מזה. רוסיה משהו מקום מעניין. ועכשיו רוסיה יותר קרוב מישראל. אני לא יודע. יש משהו, יש תנועה בזה, כן? כן, יש כאן שלושה דברים. עוד מעט אני אגיד לכם מה אני חושב כאן. קודם כל צריך להסתכל על טורקיה. טורקיה בעיניי מסמלת קשר לענייני המשיח. א', היא החזיקה את הארץ סופית. כאן נגמר התפקיד של איסלאם. על ארץ ישראל, התפקיד של האיסלאם בארץ ישראל נגמר עם טורקיה. הזכות שלהם הייתה לאיסלאם, לישמעאל היה זכות 1300 שנה בגלל שבגיל 13 עשה ברית מילה. ברית מילה זה חשוב מאוד לשים לב. מי לקח את זה ממנו? אנגליה. למה אנגליה? אבל הסברתי לכם כבר כמה פעמים. אבל למה בכלל אנגליה? לפי הלוגיקה שלהם, מה שייכת אנגליה? בית דוד? לא, שם, לפי הגויים. מה? למה לאנגליה נתנו? למה? בגלל שאנגליה כבשה את זה. אלנבי כבש את המקום. היא גם היה הצהרת בלפור, שני דברים היה. היה הצהרת בלפור, והיא גם כן כבשה את זה בפועל. היא אלנבי כבש את ארץ ישראל. היה יהודי? לא. לא, בגלל לא, קוראים לזה יותר על שמו, את אלנבי, יחוב אלנבי, נכון. כאשר אלנבי יש הרבה דברים על שמו. אפשר שבאנגליה אותו דבר שבטורקיה. קצת אינטליגנציה באנגליה, גם יש דם. לא יודע, אני לא יודע, אני לא יודע, אני כבר לא יודע. ניוטון, למה ניוטון יצחק ניוטון? לא, אייזק ניוטון, זה לא... אייזק? אייזק, שזה אנגלי? שם לא. זה יהודי? אייזק. טוב, הוא לא היה יהודי. יצחק? הוא היה אוהב את היהודים. מאוד אוהב. כן, בטח, כן. הוא אהב את האלוקים גם. כן, הוא למד עברית. רצה לדעת קבלה. בגלל לקרוא את התורה? כן. נו, זה לא פשוט. זה לא פשוט, נכון. לא, אני חושב שהתפקיד של אנגליה באחרית הימים זה בגלל הברית מילה, ושהם חושבים שהם ממשפחת בית דוד. הלגנדה שלהם. לגנדה משונה מאוד, אבל יש את הלגנדה הזאת, והלגנדה עושה רושם בעולם. לגנדה, שהם ממשפחת בית דוד. בגרוזיה יש, בארמניה. טוב, אבל גרוזיה וארמניה, אני לא רואה אותם פה בתמונה של ההיסטוריה, אני מדבר כאן ב... לא, הטורקים גמרו את התפקיד של ברית מילה. מי לוקח את זה? אנגליה, שיש לה ברית מילה. מסתדר לכם שיש פה קשר בין הדברים? תכף אני נגיד הלאה. כן, יש. אני חושב שיש הלאה. זה לא פשוט כאן. אני... כל דבר שקורה בעולם מחייב אותנו. מה שקרה אתמול, אני עוד לא ברור מה המטרה של כל זה. בטורקיה? אני רואה ככה. אסלאם נגד אסלאם. עכשיו בטורקיה אסלאם, זה אסלאם אחר נגד אסלאם מטורקיה. כן, תביא לי את התנ"ך. אני אקריא לכם מה שכתוב פה. יש לי פה... כתוב מפורש, וסכסכתי מצרים במצרים אחד, אבל אחר כך כתוב סתם, כל העולם, לא רק מצרים במצרים. מצרים במצרים היה לנו את מורסי וסיסי ומוברק, אם אתם זוכרים את ההיסטוריה האחרונה. אז כתוב וסכסכתי מצרים במצרים. אבל לא רק זה, כתוב בחגי, כדאי לראות את חגי. חגי אומר משהו מעניין מאוד בחגי, אבל אני רוצה להבין שזה לא סתם מה שקורה היום, אלא יש לזה משמעות מיוחד, ואני מנסה להבין את המשמעות, עוד לא הצלחתי להבין אותה, אבל אני רואה משהו מאוד מעניין, בכל זאת, אותי זה מאוד מעניין שבדיוק שני המעצמות האלה שלפני המשיח הם היו פה. אני לא מאמין שזה... שקרה אתמול בלילה בטורקיה, אני אומר שהסכם איתה לא טוב. מה? זה סימן מה שקרה בטורקיה. אני לא יודע, אני חושב הפוך. אני אסביר מה קרה.
אני, שאני מבין, אני אספר לך, יכול להיות, אני לא יודע מה היה שם, מה הקדוש ברוך הוא רוצה, אבל אני יכול להגיד לכם מה אני, מה אני חושב שהוא רוצה. אני מנסה להגיד את התיאוריה שלי. תכף נגיע לטורקיה, עוד לא גמרנו את הסרט של טורקיה. אני רוצה רק לספר לכם מה שכתוב פה, תשמעו טוב. לאני מריש את השמיים ואת הארץ, והפכתי כיסי ממלכות, והשמדתי חוזק ממלכות הגויים, והפכתי מרכבה ורוכביה, וירדו סוסים ורוכביהם, איש בחרב אחיו. ביום ההוא נאום השם צבאות, אקחך זרובבל בן שלתיאל עבדי, נאום השם שמתיך כחותם כבך בחרתי. אומר המלבין, בזמן בית שני זה לא, לא היה מספיק. מה פסוק? חגי, פסוק. חגי, הסוף של חגי. סוף? סוף חגי. איזה פרק בחגי? סוף. סוף חגי. מה סוף? איזה פסוק? נו, סוף, סוף. סוף חגי. פסוק האחרון? כן. הפסוקים האחרונים. האחרונים. הפסוקים האחרונים של חגי. ואם אתם רוצים גימטריה, מצאתי גם גימטריה. ברוכבי היוצא בריטניה, אם אתה כותב בריטניה כמו שצריך, לא בה בסוף אלא באלף בסוף, כי כל מדינה לועזית בכתובות, בהלכה יהודית, בגטו, זה כותבים אותו באלף ולא בה. בעברית מודרנית כותבים את זה בה בסוף, בריטניה כותבים ה, בהלכה יהודית כותבים את זה בה. מה, יש מילה? בריטניה, את הסוף, את הה. בעברית מודרנית כותבים ה, בהלכות גיטין וכתובות כותבים את זה עם אלף. אז יוצא הגימטריה ברוכבי בריטניה, אם אתם רוצים למצוא דווקא גימטריה בפסוקים. איזה מילה? ורוכביה. ורוכביה? איך שכתוב פה. מה, איך נשמע ברכה אברהם לישמעאל? ברכתיך בי מאוד מאוד. ברכה גימטריה? לא, שאתה כל עולם ורוכביה. לא, גוי. לא, ידו בכל ויד כל בו. ברוכביה? ידו בכל ויד כל בו. מה זה ברכביה? רוכבים, מי שאומר, כתוב מרכבה, הוא יהפוך את המרכבה עם הרוכבים עליו. מרכבה, וגון. וגון זה מרכבה, ורוכביה מי שיושב בווגון. נטרי וגון, זה רוכביה. בריטניה. עכשיו, לא, אני רוצה להראות לכם כמה דברים. בריטניה, יש קשר עם ברית? בטח. הקדוש ברוך הוא, בדי. בריטיש. אני. בריטיש. איש, ברית של איש. בריטיש. האיש זה מלך. כן, ברית איש. לא, אין לי ספק שכאן הקדוש ברוך הוא רוצה להראות לנו את חשיבות ברית מילה. טורקיה גומרת את התפקיד של ברית מילה, מי מקבל את זה? אנגליה שיש לה ברית מילה, וזה מעביר לנו. לפניך לא ידעתי שיש שם ברית מילה. טוב, אז ברוסיה לא דיברו על זה, אבל כולם יודעים את זה, בעולם יודעים את זה כולם. ומי עושה ברית? הרב הראשי. יהודי? כן. רק יהודי עושה את זה. כן. הרב הראשי היה מועל, הוא היה עושה את זה. אסור לי מועל. זה דרכי שלא מותר. למי הוא עושה? למלך, למשפט המלוכה. כל ילד שנולד במשפט המלוכה עושים לו ברית מילה אצל מועל יהודי. בלי ברכה. אני מסתבר שבלי ברכה. באיזה גיל בערך? אני אמרתי שאל תשאלו שאלות זדדיות. אני לא עונה כי אני לא יודע לענות. וגם זה מפריע לאדם. סמל מספר. זה מאוד מפריע. השאלות הזדדיות מפריעות מאוד את הרצף של הדברים. אני רוצה להסביר לכם ככה, טורקיה גומרת את התפקיד של האסלאם, מי מקבל את זה? אנגליה, בגלל שיש ברית מילה, וזה לא סתם. עכשיו בלגן, שני המדינות האלה בלגן. פיגוע היה בטורקיה. ברור, אז אני יודע, זה שני דברים יש. פיגוע 41 הרוגים היה. שלב הבא באנגליה. אל תהיו נביאים. חז"ל אומרים נביאים בזמן החורבן, זה לא סימן טוב. לא, אני רוצה להסביר לכם. לא, תנו לי קצת להסביר, לעשות סדר בדברים. יש ככה, אני מתחיל למנות את זה על תיאוריה כזאת, תשמעו את התיאוריה שלי. החפץ חיים אמר שלוש מלחמת גוג ומגוג. והגאון מווילנה אמר שלא יהיה גוג ומגוג, אם הגויים יעזרו לנו לבוא לארץ. איך מסתדרים שני הדעות האלה ביחד?
אמר אפרים הלוי, כשהיה פיגוע במגדלי התאומים, הוא אמר, זה מלחמת עולם, אבל מלחמת עולם שלא תהיה רצופה, אלא פה, כמו טרור. מה, לא הבנתי? לא יהיה מלחמה, כל הזמן מלחמה, כמו שתמיד היה. לא מלחמה רצופה, אלא כמו טרור, מלחמות נקודות נקודות. קורה היום, המלבים אומר שיהיה גוג ומגוג, מלחמה פנימית ביניהם. זה מה שקראתי לכם את הפסוקים. משותף בין אנגליה וטורקיה, זה טורקיה עם רוסיה ועם ישראל. אנגליה עכשיו עם כל אירופה. אני... אולי טרור גוג ומגוג שבפנים. כן, ככה זה. ככה. זה מה שאני מסביר. עכשיו תשמעו אותו. מי זה אפרים הלוי? היה ראש המוסד, היה אדם שמבין בפוליטיקה. עכשיו תבינו דבר ראשון, אולי צריך להרוס את ה... כתוב, פירוד לרשעים, נאה להם ונאה לעולם. האיחוד האירופאי במיוחד, אחרי שמחאו כפיים לאבו עמד, מה? כל הזמן נגדנו. ולא רק נגדנו, אלא בחוצפה, שבדיוק יום קודם, הם מחאו כפיים לאבו עבאס, שדיבר חוצפה... כן, כן. כל הזמן נגדנו. הקדוש ברוך הוא מיד הגיב, זו הייתה תגובה אלוקית מיד, מיד, עונש. לכן היא צריכה לצאת, היא נתנה לנו את הארץ, היא צריכה גם להגן עלינו עכשיו, ככה אני חושב. לראות את אנגליה בצורה הזאת, אני רוצה להסביר ככה. אנגליה, הקדוש ברוך הוא שלח את אנגליה לתת לנו את ארץ ישראל. זה לא סתם בגלל הלגנדה. כשהיה הצהרת בלפור, אז מה הם אמרו האנגלים? אתם יודעים מה שבאנגליה אמרו? הוצאנו דף מהתנ"ך וכתבנו. בלפור היה אנגלי? מה? בלפור היה אנגלי? ודאי, היה שר המושבות. רק תלשנו דף מהתנ"ך וחתמנו למטה. בלפור לא היה עברי? לא, היה אנגלי. חתמנו למטה. ולא רק זה, גם באנגליה הם מזכירים שמו של אלוקים, ולא את השם של האיש ואימא שלו. מה זה ההמנון של אנגליה? אתם יודעים ההמנון של אנגליה, איך זה מתחיל? אלוקים נצור את המלכה, ככה זה ההמנון שלהם. אלוקים, כך זה מתחיל, נצ'אלה. כמו שזה צריך ברוסיה היה זה. אלוקים תעציל את המלך. גם כן, גם ברוסיה היה ככה. כמו שזה צריך ברוסיה. חיים היו גם... там другой образ Бога. Это да, коммунизм, כמובן. Ну, Беруси. Царь. А, Бацар. За Бога. Мало что они, они говорят Бога. Ну, говорят. Боже, нет, это не важно. Царя храни. Другой называет его. Царя храни. Да. Не спаси, а храни. В Беруси гам кена у Элоким. Вело... Но, за его умер, что Иш, ло, умрим, Иш, умрим, Иш, Бешем, Шело. זה, בושה זה אלוקים. חרני, הוא אמר, לא תציל, תשמור. תשמור, זה אותו דבר גם באנגליה. אותו דבר, אלוקים שמור את המלכה, באנגליה אותו דבר. זה אותו דבר. אותו דבר, בדיוק. לא ידעתי שגם ברוסיה היה ככה. אלוקים שמור את המלכה. מה אומר ברוסיה? הוא אומר שברוסיה אותו דבר, אלוקים שמור את הצער. את הצער בזמן הצער. כן, כן. חשבתי שבגלל זה שאנגליה בולטת במילה אלוקים ולא מזכירה את אותו האיש. מה היום אנגליה כלפינו? לא יודע. האויבת? לא. קמרון היה חבר טוב של ישראל. זה היה הסיבה שלו, אמר, תצביעו בעד להישאר כי אני משפיע על אירופה, שלא יעשו לכם צרות. אבל אני חושב הפוך, זה לא צריך, טוב שיצא בגלל שזה ישבור את אירופה. יכול להיות שזה ישבור את אירופה, עדיין לא ברור מה שזה עושה. מאוד מאוד שם, מהפכה מאוד חזקה. הם עכשיו רעדים. אנחנו עוד לא יודעים מה יהיה. אז אם זה מטרה לשבור את אירופה, זה פשוט. כמו שהיה להם מטרה להביא את ארץ ישראל, יש להם כן לשבור את אירופה. בטורקיה, חברים איתנו מתחילה פתאום להיות אותנו. טוב, עכשיו למה טורקיה פתאום? ברוסיה הוא ביקש סליחה. ברוסיה הוא ביקש סליחה זה עסק שלו. מה שאיתנו זה עסק שלנו. מה שעם רוסיה אני לא רואה בזה קשר אלינו. זה מאוד קשרה אלינו. זה כן, אבל... טוב, אני אשתק ואני אסביר מה אני רוצה כאן לראות. מה המכנה המשותף של כל הדברים האלה, מה שאני רוצה לראות. אסור לנו לשכוח, לפני 6 שנים, מה היה עם טורקיה, עם הבלגן?
עם המרמרה. מרמרה. אתם זוכרים מה שקראתי לכם מהתנה, מהחומש? לא. מהחומש כתוב, לפי יונתן, אוניות יבוא מקוסטנטין עם צבא. בדיוק זה היה באותו שבוע. באותו שבוע שזה קרה, זה היה פרשת השבוע שאוניות יבוא מקוסטנטין. זה לא יהיה עם צבא. קוסטנטין, קוסטנטינופול. אבל חגה עם צבא, הוא... מה הייתה הפרשת? שרוסים, שרוסים בלק, פרשת בלק ים תיכון לא, אבל כזה שם כתוב קוסטנטין קוסטנטינופל קוסטנטינופל כתוב שם שמי יבוא באוניות? הם יבואו, שיבואו עם אוניות מי יבוא? מכל מיני ארצות זה היה שם לומברדיה ואיטליה ויבואו לקוסטנטין כך כתוב היה וזה היה בדיוק באותו שבוע, בשבוע שמזכירים את המשיח. פרשת בלק, בלעם מזכיר מה יהיה באחרית הימים, אז הוא אומר, בצי מיד קיטים, אומרים, אוניות יבואו. זה היה באותו שבוע, זה היה מדהים. באותו שבוע זה היה, וזה גרם לניתוק בין טורקיה וישראל. אני חושב... שש שנים. אני חושב שיצא לי ידי חובה... יש לי... יש פה לראות... מה התמונה שאני רוצה למצוא כאן? התמונה היא ככה. כל אלה שהיו נגדנו, עכשיו בעדינו. גרמניה נותנת לנו את הצוללות. רוסיה זה משך, הייתה צריכה להיות איתנו. סוריה שהיה צריך להיות, גוג ומגוג צריך להיות בסוריה. עכשיו סוריה עסוקה איתה עם עצמה, אין לנו דאגות איתה. סוריה בינם לעצמם, יתבטל ככה. רוסיה הייתה צריכה להיות נגדנו, כתוב שם משהו מוסקבית. כל הזמן הייתה נגדנו, כל הנשק זה שלנו. לא, לא רק זה, אז היא גמרה את התפקיד שלה, רוצה להראות לכם שהקדוש ברוך הוא עשה מלחמת גוג ומגוג, אבל בצורה מינורית. רוסיה בששת הימים במלחמת יום כיפור היה צבא רוסי. היה מורב. מגלים שזה היה צבא. היה שם תוכניות רוסיות, זה גוג ומגוג רוסיה גמרה. טורקיה גמרה עם האוניות. גרמניה גמרה עם השואה, ועכשיו נשאר לנו רק איראן. זה מה שאני רוצה פה למצוא פה. ישר מי? כתוב בגוגל. טורקיה. טורקיה. על העניין הזה, אם ההסכם הוא טוב או לא טוב עם טורקיה, אני לא יודע להגיד לכם כלום, ואני לא רוצה להגיד כלום. למה? אני אומר, כל אלה שאומרים דעה, זה שטויות. מי שמנהל מסע ומתן, יודע את כל הפרטים. מי שלא היה בסוד הדברים, לא יכול לחוות דעה. אני מניח שאלה שמניהלו את זה, הבינו שזה לא טוב, אלא רב הכי פחות רע, ככה צריך לקרוא את זה. רע במיעוטו. כן, כן, כן. אני קורא את זה, רע במיעוטו. מה? זה כן. אני חושב שזה רע במיעוטו, כי אני לא יודע מה היה שם. שואלים אותי מה אני אומר עליו, אני אמרתי בזה שטויות, אני לא יכול לענות לחוות שום דעה בזה. אני לא הייתי במסע ומתן, אני לא יכול לחוות דעה בזה, אני לא יודע. אני מניח שאלה שעשו את זה, עשו הכי טוב שיכולים. אם הם טעו, אז זה טעו, אז אי אפשר, כולנו טועים, זה לא שייך. מה שאני כן רוצה לומר כאן, דבר אחד כן שימח אותי. למה טורקיה באה אלינו? לא בגלל שאוהבת אותנו. ארדן לא התחיל לאהוב אותנו. גז, גז. הוא צריך אותנו. גז. שישראל הקטנה... צריכים אותה. למה פוטין אוהב אותנו? גם פוטין לא אוהב אותנו, פוטין צריך אותנו. הוא רוצה שאנחנו לא ניתן גז. אמריקה יש לה בעיה עכשיו. יש שלוש שנים בצורת בקליפורניה. מה יש? בצורת שלוש שנים בקליפורניה, יש בצורת שלוש שנים. קליפורניה מה מייצרת? אין גשם. מה מייצרת? אמריקה. אה, אין גשם. קליפורניה זה לא כל אמריקה. קליפורניה זה מקום חשוב. קליפורניה זה חלק גדול של אמריקה. חלק חשוב מאוד של אמריקה. אז מי הולך להציל אותם? מומחי מים של ישראל. טיפות מים? לא יודע, לא, המומחים של ישראל במים הלכו להציל אותם. אפילו איראן, יש לה גם בצורת, היא משתמשת פטנטים של ישראל. כן, נראה. פה אני רוצה לראות לכם שהקדוש ברוך הוא כאן נותן לנו את הכוח, מה שפוטין צריך אותנו וטורקיה צריכה אותנו, זה נכון שזה מתחיל עם הגז, זה מחזיר אותי חזרה למה שאני אומר כל הזמן. ולפני שבוע אתם לא יודעים מה שקרה, דבר קטן, אבל בעיניי זה היה דבר חשוב.
הוסיפו כסף גם להתנחלויות ולישיבות באותו זמן. גם לבנות את הארץ וגם לחזק את התורה. לפני שבוע, כמובן שהשמאל של שני הדברים מתנגד. גם ההתנחלויות וגם לישיבות העלו את התקציב. הוסיפו לתקציב שלהם לפני שבוע. משמעותי? לא משנה, משמעותי שעצם הדבר שזה מופיע בתקשורת זה משמעותי. לא את הכל אנחנו יכולים לשמוע, יש כל כך הרבה אינפורמציה שאנחנו לא שייך שנשמע את כל האינפורמציה בעולם. אז זה מה שהיה. אני רואה בזה קשר אחד עם השני. וזה מה שאני רוצה למצוא את כל הקשר הזה, שבזכות התורה שיש... מה לנו חשובה טורקיה? טורקיה חשוב מאוד בגלל שזה מנטרל את זה נגד איראן. טורקיה נגד איראן. טורקיה נגד איראן? כן. Они конкуренты за Ближний Восток. Это хочет быть империя, и это хочет быть империя. Суни и Шии. לא רק זה, אם אתה רוצה להפציץ את איראן, אז מטורקיה זה הרבה יותר קל. כן, טורקיה זה... שכן. שכן. הם טוענים, אני לא מבין פוליטיקה, אבל בעצם הדבר שיכולה להיות המפתח לאירופה, את הגז לשלוח לאירופה, וגם, הרי עד המשט, ישראל, חיל האוויר של ישראל היה מתאמן בטורקיה, בטורקיה יש שטח גדול מאוד. פעם היו איתנו ביחסים ממש? נשאר גם עכשיו יחסים, אבל מאוד קר, קצת, מאוד קטן, עכשיו זה אולי יש סיכוי שזה יגדל. אז אני רוצה להראות לכם שפה קרה משהו. אנגליה צריכה לשבור את האיחוד האירופאי כנראה, וטורקיה בא לומר, הילדים אתם מספרים חזקים, אני צריכה אתכם. לא יכול להמשיך את הברוגס. כאילו, הכל בא לומר לנו שאם אנחנו נבין מה שהקדוש ברוך הוא נתן לנו את המתנה הגדולה, ארץ ישראל, לעשות מה שצריך לעשות. אז גז היה דבר גדול, אז שמצאו גז. עכשיו אני שמעתי שפוטין נתן אוקיי, שאנחנו עם טורקיה. טורקיה רצה אותנו בגלל גז, שרוסיה עכשיו לא נותן גז. אמר, בתנאי, שאנחנו לא נותנים גז לאירופה. שלטורקיה עד רבה, שביחסים שלו, אירופה בלי גז, בלי אנגליה בלי גז, זה סוף שלו. ורוסיה עומדת על זה, שגז שירה. איך יותר טוב להשתמש במצב הזה לנו, בפנים ארץ ישראל? כי יש בעיה גדולה מאוד. או, מה? בעיה גדולה מאוד. המדינה, אני לא יודע מי זה כאן המדינה המטורפת הזאת, מלחמת נגד היהדות. לא נותנים לחיילים לגדל זקן, וחייבים את החיילים. עכשיו? עכשיו, עכשיו יש מלחמה. דווקא יש שם מלחמה. ככה פונים חיינו חמה? רוצים בברות מיר, זה שהסולדת מוציא בורדה. אה, כן? יש מלחמה. לא שמעתי זה. ומחייבים דווקא לשמוע את האנשים ישירו, שדווקא ישירו בנות ולהוריד את הזקן. נלחמים, הם לא רוצים שהדתיים יתגרו. שיהיו בבעלות שלהם. הם פוחדים, הם פוחדים, הם פוחדים מהדתיים עכשיו. מי פחד? מי פחד? אני לא יודע מי זה הראשי, האליטות, האליטות תמיד פה בארץ, האליטות הם לא... האולוגרחים, האולוגרחים בארץ. אליטה שמאלני ואינטלקטואלי, כן? הם פוחדים מהיהודים. נכון. שיפחדו? נכון. לא, אבל זה עושה צרות. הם לא רוצים שהדתיים יתקדמו. תמיד בצבא, מי שהיה לו כיפה, יש עד על עד עד כן כן שתקלי אני פתלוק אומרים מעט מאות היו עכשיו זה ממש היה התחלה שנתניהו נתן להם להגיע עד אליו היה כמעט רק כיפות אפילו הפוך היה רק כיפות במתכל היה כמעט רק כיפות שם אז הם רוצים כעת לעשות מלחמה נגד זה זה מראה שהם לא זה הכל זה מראה על פחד גדול מהם הם פוחדים מה עם נחל? הנחל הם משאירים, אבל הם לא רוצים שהם לא נותנים לגדול. לא רוצים לפתוח עוד אחד. תמיד טענו שלמה לא שרתים דתיים, חיילים. אז זה מה שאני רציתי להראות לכם, שטורקיה באה להראות שצריכים אותנו.
אנגליה באה להראות שצריכים לשבור את אירופה. והכל ביחד, כאן קרה משהו שמעניין, שהגאון מילן אמר שגוג ומגוג האחרון לא יהיה. אם, כך הוא אמר, אם הגויים יבנו את הארץ ויעזרו לנו לחזור לארץ ישראל, הקדוש ברוך הוא יבטל את גוג ומגוג. מצד אחד, החפץ חיים אמר שיהיה, והגאון מילן אמר שלא יהיה, אז הקדוש ברוך הוא עשה פשרה כזאת. יש ואין. היו כל הזמן, אני רוצה להראות לכם, גרמניה היה גוג ומגוג אחד, רוסיה שניים, ואיראן גם כן, אלא טורקיה גם כן התחילה עם המשט, עכשיו נגמר. כנראה זה מעניין מאוד שגרמניה נותנת לנו עכשיו את הסיוע, טורקיה רוצה לתת את הפיוס. רוסיה, רוסיה. ורוסיה גם כן, החברות. מה ששם זה קשה להאמין, זה פחד. מה? החברים, אחד אומר בשני, החברים. טוב, יש אחד צריך את השני, אנחנו צריכים את רוסיה נגד אמריקה, ורוסיה צריכה את הטכנולוגיה. הוא צריך גם אותנו נגד אמריקה, הוא אומר שרק נתניהו עשה לאמריקה את הסבן. יחידי מה שעשה לו לאבמה. אבמה עושים כולם. רוסים זה ממש סוגים אבמה. סינר הוא נורמלי. אני לא מבין למה, כי עד הבא, אבמה... הוא עושה את הסנקציות. הוא עושה את הסנקציות, בגלל הסנקציות. מה זה? סנקציות? ואוקראינה, כל הזה. בסדר, טוב. חשבתי אירופה. טוב, אז... אני חושב שנתתי חומר למחשבה, אני עדיין לא יודע בדיוק מה הקדוש ברוך הוא רוצה כאן, אבל זה חומר הרבה למחשבה. מה הוא רוצה? אחדות שם עם ישראל. במצב הזה, שכולם נגד כולם, בסביב, ואנחנו צריכים אחדות. לצערי הרב, אצלנו אין את האחדות. בכלל לא. מה? בכלל לא. אין אחדות. אני בשבת דיברתי, כאב לי הלב בשבת הזה. מה? יצאנו שידוחים אחד, אמרו לי, זה לא, זה שייך לעץ, לא שייך. ל? הקבוצה הזאת, אי אפשר להתחתן עם הקבוצה השם. חרדים וחרדים? או, זה רעת צער. אני חושב שכבר נגמר זה. אמרנו. זה בעיה? זה בעיה? זה בעיה אמיתית. שטרשנו יש, יש חרדים שאני, עדני עץ, עדני מץ. אמרנו. אוז'וס. לא מתחתנים אחד בשני. אני חושב, זה הבעיה של העץ. עץ זה רב שמו? עץ זה רב שמו? עץ זה רב שמו? עץ, עץ. יש רמז בתנך על זה. איזה רמז? אבל יש רמז לא יפה בתנך.